שלום וברכה. הגמרא במגילה אומרת לנו, עזרא הסופר תיקן להם לישראל לקרוא את פרשיית התוכחה, את הקללות של בחוקותיי, של תורת כהנים, לפני שבועות, שתכלה שנה וקילולותיה. הגמרא שואלת, איזה ראש השנה יש פה? איזה תחילת שנה? עונה הגמרא שגם שבועות, גם עצרת, נקראת ראש השנה לפירות האילן, הפירות שלנו, אולי פירות של התורה, לראש השנה של חג השבועות. אבל יש מתח לכאורה בין הגמרא הזאת לבין גמורה אחרת, מגיל הדף כה. שם יש ברייתא שאומרת שפרשיית הקללות היא נקראת וגם מתרגמת. קוראים אותה בלשון הקודש וגם מתרגמים אותה לארמית, כפי המנהג הקדום, כדי שכולם יבינו. ושואלת הגמרא, בוודאי, פשיטא, למה לא? עונה הגמרא, אולי האנשים יבהלו, זה יהיה מפחיד, זה יהיה מפחיד מדי, ולכן לא כדאי לתרגם את זה. גם על אזהרות ועונשים. אומרת הגמרא פשיטו, ודאי מתרגמים, אומרת הגמרא לא. אולי לא נתרגם אותם, כיוון שזה יגרום לאנשים לעבוד את השם מאהבת, מאירת העונש ואהבת השכר. וגם זה דבר בעייתי, ולכן לא נתרגם. כמה שמונן שכן. ופה נשאלת השאלה, אם יש תקנה, עזרא אז, הסופר תיקן לנו, תיקן להם לישראל, לקרוא את פרשת הקללות, איך ייתכן שלא נתרגם? הרי האם לא כל העניין שנבין מה שקוראים? האם אנחנו לא רוצים שאנשים יבינו וכך נקיים את התקנה של, של עזרא הסופר שתכלה שנה בקללותיה? אלה שצריכים להבין מה באמת העניין. איך אנחנו מכלים את הקללות על ידי שקוראים אותן לפני שבועות? מדוע זה קורה? איך, איך אנחנו באמת גורמים לקללות להיקלות, מכלים אותן, איך? הרעיון הוא לא שנפ... ש... שאנחנו נפחד, שהקללות יפחידו אותנו. לא זה הרעיון. הרעיון הוא לקחת את כל הדברים הקשים של החיים שלנו. השנה וקללותיה של אותה שנה. הדברים שאנחנו בעצמנו עברנו, שקשים לנו, שלא מבינים אותם, שאנחנו היינו מעדיפים שהם לא יהיו. הדברים שבאמת מפעילים אותנו, שלא מבינים מה מקומן, ולהכניס אותם לתוך מסגרת, לתוך קונטקסט. של קשר עם הקדוש ברוך הוא, לקונטקסט של נאמנים פצעי אוהב. שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, שיש לנו קשר ויחס איתו, שהוא לא אדיש כלפינו, שגם אותם דברים רעים הם חלק מהקשר שלנו איתו. חוסך שבטו, שונא בנו, מעדיפים שלא יהיה, אבל מבינים שזה חלק מהקשר, חלק מהיחס. כאשר אנחנו מכניסים גם את הדברים הקשים שלא מבינים ומעדיפים שלא יהיו. אבל גם אותם מכניסים לקרבה ואהבה וקשר קרוב, קשר קרוב עם הקדוש ברוך הוא, אז זוכים לתכלה שנה וקללותיה. אז זוכים להתחלה חדשה, שאנחנו יכולים להתחיל את אותו קשר, אותו יחס עם הקדוש ברוך הוא, כביכול בדף חדש. דף שמקווים, שמתפללים, שלא יהיה בו. את אותם דברים קשים שהיה לנו בשנה הקודמת. מכניסים את כולם לתוך הקשר הזה של קרבה ויחס. ודווקא התרגום לאותם אלה שהם עמי הארץ, שלא מבינים את העומק של התורה, שלא מבינים את הלשון הקודש של התורה, שם יש חשש שהקללות יובנו שלא כצדק, שלא, שלא כהוגן. יש צד שהם יובנו בתור יראת העונש, שנעבוד את השם רק מיראת העונש. ואהבת השכר, ולא מתוך הקשר, ולא מתוך הברית. יש צד שאנחנו נבהל מהקללות האלו, והדבר הזה ירחיק אותנו מהקשר והקרבה והברית עם הקדוש ברוך הוא, כלומר, בדיוק את ההפך ממה שזה אמור לעשות. ולכן יש צד שלא נתרגם, כמשמעלן שלא. אנחנו סומכים, סומכים על עם ישראל כולו, גם התלמידי החכמים. וגם עמי הארץ, שמבינים שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, שהוא קרוב אלינו, בקוראנו אליו, שיש לנו ברית, ברית שלא תופר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, וגם הדברים הרעים וגם הדברים הקשים נכנסים לתוך אותה הברית. ובזמנים האחרונים עברנו דברים לא קלים, עברנו דברים קשים. את כולם עלינו כעת להכניס לתוך המסגרת של קרבה וקשר ואהבה. בינינו לבין לא הקדוש ברוך הוא למרות הקושי, למרות הצער, למרות שאנחנו מעדיפים שהם לא יהיו. ומכאן ואילך להתפלל שתכלה שנה וקללותיה ותכלה שנה וברכותיה. שנה שתהיה בה דברים חיוביים, שנרגיש את האהבה על בשרינו, את הקרבה שנרגיש, את הצד הטוב שלה, את, הצד, את היופי שלה, את הקרבה שלה, את הליטוף שלה ולא את המכות שלה. הלוואי שנזכה לכך בעתיד הקרוב וגם הרחוק. ושתתה לכולנו שבת שלום.